היום זה יום מאוד מאוד מרגש. היום אנחנו מצלמים את הקולקציה שלי, של הברנד שלי, קימור, יחד עם טרמינל איקס. אני כל כך מתרגשת, אני אפילו לא מוצאת למילים להסביר כמה. אני יחד עם קלווין קליין באותה נשימה, וזה בגדים שהם שלי מאפס, שאני הצבתי. גם יחד עם כל הקורונה, תחשבי שהקולקציה הזאת, את לא יודעת מה היא עברה. את לא יודעת איזה דברים עברתי פה יחד עם המעצבות, וכל דקה שינינו דברים, ודברים השתנו, ודברים נפלו, כי כל העולם משתגע. קורונה די, חדל, קורונה לא יכולה לשמוע קורונה, זה שכל הביצה נכנסה לבידוד. מה נסגר? מה קורה פה? מה יקרה אם קימור אז אולי תיכנס לבידוד? אני לא יכולה להיכנס לבידוד. אם אני שומעת שאני נכנסת לבידוד, אני מתחרפנת. אני בתקופה הכי עמוסה בחיים שלי, דברים הכי חשובים קורים כרגע, וכאילו פתאום שמישהו יבוא ויעשה לי קאט על הכל. אני לא יודעת מה יקרה, אני אאבד את זה. טוב, יש איזה כללה על 2020. המון פרדות בביצה, בואי נדבר על הפרדה שלך. היינו ביחד תקופה מאוד ארוכה, כמעט שנתיים. את יודעת, יש שלבים בחיים שפשוט מחליטים להפריד כוחות, מנסים לצאת לדרך חדשה, לראות דברים חדשים, חילוקי דעות. את יודעת, הוא בשלב מאוד קריטי בחיים שלו. אני אמרתי לך, אני בתקופה של שינויים, אני מרגישה שכאילו כל דבר חדש אצלי זה הזדמנות. פשוט אני מרגישה דרכנו נפרדו. מה הרגשת שהוא כאילו מעיק עלייך בתקופה הזאת שקורים כל כך הרבה דברים? לא, אני לא חושבת שמעיק עליי, פשוט אני חושבת ששתינו התחלנו לראות דברים קצת אחרת אולי, וקצת פחות הסתדרנו, הלוס שלי נהיה צפוף, הלוס שלו נהיה צפוף, דברים קצת פחות הסתדרו, ואמרנו, טוב, בוא ננסה רגע קצת לבד, לראות אם זה יצליח, זה לא יצליח, שאת אפשר לדעת מה יקרה מחר. אז יש סיכוי לקאמבק. אני, אבא שלי אמר לי, never say never, אבל תדעת. מה שיקרה מחר יקרה מחר, ומה שיקרה עוד שנתיים יקרה עוד שנתיים. מה צריך להיות בגבר הבא בחייך? שנהיה חברים טובים, שתהיה כנות, פרגון, אהבה. צריך להיות מישהו מהתחום, או שאת דווקא מחפשת משהו אחר לגמרי? זה לא משנה מי אתה ומאיפה אתה, את מבינה? תהיה מפורסם, תהיה פחות מפורסם, תהיה מהקריות, תהיה מראשון לציון, זה לא משנה. אני ואתה מצליחים להיות ביחד, לאהוב, להיות חברים טובים, לפרגן. מה זה משנה? אבל מן הסתם אם הוא, את יודעת, לא נער רגיל בן 18, שיש לו עכשיו צבא ולימודים, אלא מישהו שעושה משהו עם החיים שלו כמוך, זה משפיע על הקשר. נכון, זה משפיע על הקשר, ותמיד אם עכשיו אני אצא עם מישהו שהוא הרבה יותר מסודר, והראש שלו על הכתפיים, אז זה יהיה אולי יותר קל, אבל אני אומרת כאילו, גם אני נערה לא רגילה. לגמרי, זה מאתגר בטח לצאת עם מישהו סתם בגילך. זה מאתגר, עוד לא ניסיתי את זה, אבל אני אומרת, כשזה זה, זה זה. מתחילים איתך? תקשיבי, זה הודעות הזויות. כל המשפטים הרגילים האלה, אני אפילו לא פותחת, באמת. את רואה כאילו אנשים משום מקום, אבל הדבר הכי הזוי שקרה לי, פתאום אני מקבלת מהיחצן שלי הודעות. קים, ישראל בידור אמרו שאת יוצאת עם איזה שון. מה? מי יוצא עם שון? מי זה שון? אני לא מכירה אף אחד בשם שון. שולחים לי קולאז', לקחו תמונה שלי, לקחו תמונה של איזה מישהו, מטיזים שלוח, אני לא מכירה את הבן אדם, חיברו וכאילו שלחו לאחסן שיודע שאנחנו יוצאים, עכשיו שולחים את זה לכם, שולחים את זה לכל מקום אפשרי, וכאילו אומרים שאנחנו יוצאים. עכשיו, מילא הייתי מכירה את הבן אדם, בסדר, שמועות, אוקיי. מי אתה שון? אבל מי אתה? וזה לא רק שון, מלא אנשים. מה המשפט הכי הזוי שכתבו לך? משהו על כפות רגליים. לא יודעת, מישהו רצה, אמר לי, אם אני עושה לך עיסוי בכפות רגליים, את תסכימי לצאת איתי? גם מבחינתי כאילו להתחיל עם בחורה באינסטגרם זה הכי לא. אתה רוצה אותי, אתה תמצא את המספר שלי, אתה תמצא איך לדבר איתי, איך... כאילו פעם שמעתי על מישהו שהתחיל עם בחורה במייל. עכשיו זה מוזר, אבל אתה לא התחלת איתה באינסטגרם באיזה תגובה לסטורי. את מבינה שזה הרבה יותר מגניב. זה מאוד, את יודעת, מפתיע לשמוע את זה ממך, שאת חיה את האינסטגרם, ודווקא מצפה שלא יתחילו איתך שם. ברור, להפך, בגלל שאני חיה את האינסטגרם, וזה הכי עבודה בשבילי, אז דווקא המקום הכי אינטימי שלי, יתחילו איתי מה באינסטגרם, כזה מאפן בעיניי. קצת סטוקרי ומוזר למצוא את המספר שלך וככה להגיע אלייך, לא? מי שרוצה אותי, ימצא. מי שרוצה אותי, ימצא. באמת, אבל כשאני גם לא בחורה כזאת של תתחילו איתי, אני כזה, אני מאוד אישה ואדון לעצמי, אז אני חושבת שאני בוחרת עם מי אני ארצה לצאת, ואני כזה אבחר בפינצטה, מי כן יתחיל איתי ומי לא יתחיל איתי, ולדעתי אני גם מאוד בחורה של להתחיל עם מישהו. כאילו, אני בעד להתחיל עם גבר משהו שהוא יתחיל איתי. כן. פמיניזם. טוב, בואי נדבר על הפיל שבחדר, שזה הצבא, שממש מגיע עוד מעט. וואי, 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 מטורף, אתמול שלחו לי הודעה שיש לי מיונים לתיאטרון צה"ל. אני יודע, אולי אני אצב מדהים לצה"ל. כזה, דווקא לא הולך לשחקנית שבין, הולך למעצבת אופנה, יש את עסקים כזה, אני אבוא, אני אגיד לצהל, רוצים, אני אצב לכם מדהים, למדור הפקות, לתיאטרון צהל, אני אעשה כזה אוטפיטים. נראה לי מגניב, חשבתי על זה עכשיו, עלה לי. דינג!
מה צריכה? את כבר לא יודעת. אין לך יום, אין לך מה, ואת משתגעת. מה את רוצה? מה צריכה? אז את שוב בורחת. אין לה מי, אין לה מה. כולם. ואת מסתובבת סיבובים, סיבובים, סיבובים. מסתובבת סיבובים. חובה עליך לדרג מבין ארבעת הבנות הצעירות והיפות. למי יש הכי הרבה סיכוי לקבל דייט עם עדן חסון? אחת מהן כבר הייתה איתי בדייט. תגיד, תגיד בשביל הצופים. מה זאת אומרת? מי, עם, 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 עם מי יש סיכוי עכשיו? עם מי היית ו... עם ליאנה איון יצאנו. תראי לי את השאר, כאילו לראות אם יש, אם יש סיכוי. יש סיכוי. כאילו, תקי, אני לא מכיר את כולה, אני מכיר את אלין, שאני מאוד אוהב אותה. מי זאת, כאילו, סליחה לבורות. נועה בני. אה, נועה בני, מהממת. וזו? אדר חיום. היציץ של איתי. אני לא מכיר אותה. וואלה... שאלה קשה, אבל מבין כולן, נראה לי שנועה בני. כאילו, אני לא מכיר אותה, אבל לפחות מבחינת מראה. אבל לפי איזה מין שאתה עושה לה בגדיין.